טוב, אנחנו נתעסק בשני דברים. באדטיביות של האינטגרל המסוים, זאת אומרת שיש לי אינטגרל בפונקציה שהיא כמובן אינטגרבילית בקטע מסוים, בין בקטע הזה, אני יכול לפרק את זה לשני קטעים המוכלים בקטע הזה, ולהגיד שאם יש לי אינטגרל בין A ל-B, אם יש לי נקודה פה C, אני יכול לקחת האינטגרל בין A ל-C, והאינטגרל בין C ל-B, לחבר אותם ויצא לאינטגרל. עכשיו אנחנו נראה שיש בעיה בזה. ולמה בעיה? אז סינוס יראה לנו את הבעיה. נסתכל על הפונקציה סינוס. אם אנחנו נחשב את האינטגרל בכל הקטע הזה, אנחנו נראה שיוצא לנו שהאינטגרל הוא 0. שוב, זה לא בעיה ספציפית עם הדבר הזה, אלא זה בעיה שאנחנו נפתור בעזרת הדבר הזה, בוא נגיד זה ככה. אז אנחנו נראה שאם אנחנו עושים אינטגרל בין 0 ל-2 פאי, בין 2 פאי ל-0, אנחנו נקבל, בגלל שיש פה סימטריות, וזה כביכול יוצא שלילי וזה חיובי, יוצא לנו שהשטח הוא 0. אבל ברור שהשטח מתחת העקומה הוא לא 0, לא סתם שהוא לא 0, הוא פעמיים השטח הזה. אוקיי, אבל יש פה בעיה. אם כך, אנחנו יכולים להגיד שאם אנחנו רק מסתכלים על הקטע הזה בעצם כקטע חיובי, ואז מחשבים את האינטגרל, בדיוק את הקטע הסימטרי לו החיובי, אז זה יוצא לנו נכון. לכן אנחנו יכולים להסתכל על ערך מוחלט של סינוס X. אבל איך אני יודע בכלל שהערך המוחלט של סינוס X הוא אינטגרבילי פה? סינוס X, אוקיי, רציפה. אבל איך אני יודע? אפשר לומר בעצם שגם ערך מוחלט של סינוס X היא רציפה. כן, אפשר לומר. טוב, בכל אופן, אז יש לי ערך מוחלט, אני חושב שאפשר לומר. וככה אנחנו נפתור את האינטגרל הזה. אבל אנחנו רוצים להגיד מילה יותר כללית לזה. רק אני צריך לסיים את זה. אז אחרי שעשינו ערך מוחלט לסינוס X, אנחנו יכולים להסתכל על התחומים. ואנחנו יכולים להגיד את הדבר הבא. סינוס X בערך מוחלט שווה לסינוס X בין 0 לפאי, וסינוס X בערך מוחלט שווה למינוס סינוס X בקטע בין פאי לשני פאי. לכן האינטגרל שלנו, ועכשיו נשתמש באדטיביות, של סינוס X בין 2 פאי ל-0, זה בעצם סינוס X בין פאי ל-0, ומינוס סינוס X בין 2 פאי ל-פאי. וזה ייתן לנו את השטח הזה, שזה מה שציפינו לו. אבל אני רוצה לשאול, אנחנו רוצים לשאול שאלה יותר כללית. אם יש לי פונקציה F שהיא רציפה בקטע הזה, אז אנחנו רוצים להראות שגם ערך מוחלט של F רציפה בקטע הזה. וזה לכן למה יצא לנו דרך אגב שבין היתר זה גם מוכלל בתוך זה, שאם סינוס X רציפה, אז הסתכלתי עם ערך מוכלל של סינוס X ויצא לי באמת שהוא רציף, אז נראה אותם. אז אם F רציפה בקטע הזה, בפונקציה רציפה בקטע סגור אינטגרבילית בו, אז המשפט אומר שגם F בערך מוחלט רציפה בקטע הזה, ולכן אין לנו בעיה לשים את הערך המוחלט ולהמשיך כאילו אינטגרבילית בלי אפילו לבדוק את זה. אבל שימו לב שההפך הוא לא נכון. אם F ערך מוחלט רציפה בקטע מסוים, זה לא אומר שבהכרח F תהיה רציפה בקטע הזה. ייתכן שכן, ייתכן שלא. ובואו נראה את זה. אז בואו נראה קודם כל חלק ראשון, אם F רציפה, נראה שערך מוחלט של F גם כן רציפה בקטע הזה, באותו קטע. אז נזכר בי שוויון המשולש, ובפרט במשפט שאומר ש ערך מוחלט של A של ערך מוחלט של A מינוס ערך מוחלט של B קטן שווה לערך מוחלט של A מינוס B. ולמי שלא זוכר, אז מה שעושים זה לוקחים את אי שוויון המשולש, שזה הביטוי הזה, מציבים פעם אחת X שווה A מינוס B ו-Y שווה B, מקבלים מזה שערך מוחלט של A מינוס ערך מוחלט של B קטן שווה ל-A מינוס B. פעם שנייה מציבים A, מציבים B מינוס A, מקבלים שהפעם ערך מוחלט של B מינוס ערך מוחלט של A קטן שווה ל-A מינוס B, ולכן אפשר להסיק שהערך המוחלט פשוט של B מינוס A, כי זה לא משנה אם B מינוס A או A מינוס B, הוא קטן שווה ל-A מינוס B בערך מוחלט, וזה מה שרצינו להראות. רק נזכור, שימו לב, יצא לי פעם אחת B מינוס A ופעם אחת A מינוס B בערך מוחלט, זה לא משנה. A מינוס B בערך מוחלט שווה ל-B מינוס A בערך מוחלט. כן, זה ברור. אוקיי, בסדר. טוב, אז אנחנו נשתמש באי שוויון הזה.
נתחיל מזה שאנחנו מניחים ש-F רציפה, כי זה הכיוון שאנחנו רוצים להראות. אם F רציפה בנקודה X0, כלומר שהגבול של X שואף ל-X0 של F של X, פשוט שווה ל-F בנקודה X0, אז אפשר לומר שלכל אפסילון גדול מ-0 קיים דלטה, ככה שלכל X בקטע שאנחנו מדברים על המשים, מתקיים שאם המרחק של X מ-X0 קטן מדלטה, אז F של X מינוס F של X0 קטן מאפסילון, זה פשוט הגדרה של הרציפות. אם ככה, בגלל האי שוויון הזה, אני יכול לכתוב משמאל לביטוי הזה, כלומר שהביטוי הזה גדול שווה מאיזה ביטוי? מערך מוחלט של F של X מינוס ערך מוחלט של F של X0, כן? זה A, זה B. לקחתי ערך מוחלט של כל אחד, לפי שוויון הזה אני יכול לכתוב פה גדול שווה. אם ככה, אז גם הביטוי הזה לכל אפסילון גדול מ-0, ולכל הדבר הזה מתקיים שהוא קטן מ-אפסילון. לכן אפשר להגיד שגם הביטוי הזה רציף, כלומר, הגבול כש-X שואף ל-X0 של ערך מוחלט של F של X, שווה פשוט לערך מוחלט של F ב-X0, כלומר, ערך מוחלט של F בנקודה X0 רציפה. וזה קורה לכל X0 בקטע, ולכן F רציפה, F ערך מוחלט רציפה בכל הקטע, כאשר F רציפה בקטע. וזה מה שרצינו להראות. יחד עם זאת, אנחנו רוצים להראות גם שההפך לא מתקיים. כלומר, אם F ערך מוחלט רציפה בקטע מסוים, זה לא בהכרח אומר ש-F תהיה רציפה. להסתכל על הפונקציה F הזאת. כלומר, שהיא מינוס 1 עבור X ברציונלים, והיא 1 עבור X לא ברציונלים. אז F לא רציפה בשום נקודה. למה? אם F, X0, נקודה כלשהי בתחום של F, זאת אומרת שלכל לכל אפסילון גדול מ-0, לכל קטע שאני אקח, לכל רדיוס סביב X0, אני אמצא מספר רציונלי ואי-רציונלי, לפי צפיפות הרציונליים במשיים ואי-רציונליים. אם ככה, אנחנו יכולים לכל X שניקח, אנחנו יכולים למצוא X1 בתחום שניקח, ככה ש-F של X1 פחות F של X0, לא משנה אם X0 הוא רציונלי או לא, ניקח פשוט את ההפוך לו, נקבל שההפרש ביניהם הוא 2. כלומר, קיים אפסילון גדול מ-0, שנבחר פשוט אפסילון שווה 1, ככה שלכל דלטה גדול מ-0 קיים X, ככה שאם זה מתקיים, מתקיים ש... הביטוי הזה שווה ל-2, כמו שהראינו, שזה גדול מהאפסילון שבחרנו. כלומר, הוכחנו שלא מתקיימת רציפות עבור F. אבל מה קורה עם F ערך מוחלט? בואו נסתכל על F ערך מוחלט. אם ניקח ערך מוחלט עבור הפונקציה הזאת, מה נקבל? נקבל שבין אם ברציונליים ובין אם בלא רציונליים, כלומר בכל הממשיים, נקבל ש-F של X שווה למה? פשוט ל-1, כלומר לפונקציה הקבועה 1. האם הפונקציה הקבועה 1 רציפה בכל נקודה בתחום הגדרתה? כן. כי לכל אפסילון גדול מ-0 קיים דלטה, כך שלכל X בקטע שמקיים X פחות X0 קטן מדלטה, אפשר לומר ש-F של X פחות F של X0 הוא פשוט... כן, בערך מוחלט, הוא פשוט 0, כי זה 1 פחות 1. כלומר, בוודאי קטן מכל דלטה שנבחר, כי דלטה מוגדר להיות גדול מ-0. כלומר, הראינו ש... F ערך מוחלט רציפה. יחד עם זאת, יצאנו מ-F לא ערך מוחלט שהיא לא רציפה. לכן, F ערך מוחלט אם היא רציפה, לא גורר את זה שבהכרח F תהיה רציפה. לעומת זאת, אם F רציפה, זה כן גורר את זה ש-F ערך מוחלט תהיה רציפה. וזה מה שניסינו להראות. וזאת הייתה המטרה, זה הכל. רק נעשה חזרה קצרה. התחלנו באדטיביות של אינטגרלים. עברנו לזה שלפעמים צריך לשים ערך מוחלט על הפונקציה. ואז שאלנו את עצמנו איך אני יודע שכל פונקציה כשאני אקח לערך מוחלט היא תהיה אינטגרבילית. התחלנו עם ההוכחה. הראינו בעצם שאם F רציפה בקטע מסוים, משמע אינטגרבילית בו, בקטע סגור, אז גם F ערך מוחלט תהיה רציפה בקטע הזה, משמע אינטגרבילית בקטע הזה. יחד עם זאת, ההפך הוא לא נכון. כלומר, אם F ערך מוחלט רציפה בקטע מסוים, זה לא גורר את זה ש-F תהיה רציפה באותו הקטע. אני מקווה שזה ברור. קרדיט כמובן לא לי, ותודה רבה לכם. זה הכל.